Wow. Mushroom. Mushroom. יפה או לא? יפה מאוד, מהמם. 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 מיוחד. ממש. מיוחד. תראי, גם רואים את הדיפרנט, את ההבדל, הכחול הזה. כן. כאילו האמבטיה הייתה קטנה כזה. נתן פה אור. נתן אור. אמרתי לך, בעתיד, במקום לכנס סיפוץ גדול, בעתיד, אם תרצי. אפשר לצבע את כל זה לבן מבריק. כל זה לבן, כי זה צבע ממש מזעזע גם. ואז לא צריך לשבור. גם אפשרי. גם אפשרי. לצבוע את זה, לצבוע את זה, לצבוע את הכיור. לצבוע אותך, סתם, סתם. לא צריך. הצבע הכי יפה. זה הצבע הכי יפה. חבל על הזמן. הכי טוב. אין כמו צבע חום. כמוני, את רואה? גם אני ככה. תשמעי, להרים את האמבטיה זה בלתי אפשרי. זה סיפור. זה חתיכת שיפוץ. אז פה, הנה, כמו האמבטיה החדשה. ממש. איזה יופי. כמו האמבטיה. הנה, מה איך הפקידה? טובה, טובה? מעולה. באמת? אין עליה. הנה, אני אסלח לה את הסרטון. אמרה עלייך דברים טובים. מקסימה. שלחת לה סרטונים, שלחת לה זה, דיברת איתה יפה, נכון? סבלנית, כן. סבלנית, באמת? מאוד, מאוד, כן. מה את אומרת? התקשרה לה, אמרה לי, תיזהר להבריז לה, תיזהר להבריז לה. אוי ואבוי, עד שדיברתי איתה, אישה טובה, אישה מקסימה, מאמנת. גם היא אמרה עלייך דברים טובים, באמת. כן. תשמעי, זה הולך ביחד. טוב, בקיצור, לא להתקלח עכשיו, לתת לו להתייבש. כי באמת התקלחי, באמת היא לבנה, הכל ידבק עלייך, ואז תגידי לה, אני לבקנית עכשיו, זהו. עד מחר, בסדר. עד מחר, כן, תני לזה עד מחר, 24 שעות. טוב, לא, יכולת לקל... טוב, לא, יש כאלה שלהם דוש כזה, אבל אין לך פה. מקלחת אחת, נכון? כן. טוב. זהו, כמו חדש. יפה מאוד. צילמתי לפני וצילמתי אחרי. יפה. נכון? כן. מהמם, מהמם. כן. מקסימה. גם אותי צילמת. את הכי יפה. גם לפני ואחרי. את הכי יפה פה, חבל על הזמן. אין מה לעשות. זהו, זה עובדה. עובדה. עובדה עם בן הדיין. זהו, נגמר.